תראו איזה פרפר יפה. יש לו כנפיים גדולות וצבעוניות כל כך. הידעתם שפרפרים הם חרקים מעופפים ושיש להם שש רגליים? לפרפרים הבוגרים יש שני זוגות כנפיים וקסקסים דמויי אבק המכסים את הכנפיים, הגוף והרגליים. הפרפר שאנחנו רואים כאן מתעופף מפרח לפרח. תראו את הלשון הארוכה של הפרפר. בעזרת הלשון הארוכה, הפרפר יונק את הצוף מהפרחים. הצוף מתוק ונותן לפרפר כוח. בזמן שהפרפר ניזון מהפרח, חומר הנקרא אבקה מתפשט עליו. כשהפרפר עובר לפרח הבא, האבקה נופלת על הפרח הזה ועוזרת לפרחים לייצר ולהפיץ זרעים. זה נכון שהפרפר שאנחנו רואים כאן יכול להתעופף ויש לו כנפיים מרהיבות, אבל האמת היא שהוא לא נולד עם כנפיים. חייהם של הפרפרים מתחילים מביצה קטנה. מן הביצה בוקע הזחל. הזחל אוכל עלים וצמחים שונים העוזרים לו לגדול. כמו שיש סוגים שונים של פרפרים, כך גם סוגי הזחלים מגוונים מאוד. ישנם אפילו זחלים שעירים וכאלה עם קוצים. לאחר שהזחל אוכל וגדל מספיק, הוא מוצא מקום שקט בו יוכל להפוך לגולם. בתוך הקליפה הקשה של הגולם, הזחל משנה צורה והופך לפרפר מרהיב, בעל כנפיים. כשהגולם הופך לפרפר, הוא פורס את כנפיו ומתחיל לעוף. בואו נשחק משחק של נכון או לא נכון. רוב הפרפרים פעילים במהלך הלילה. נכון או לא נכון? לא נכון. רוב הפרפרים פעילים במהלך היום. בואו ננסה עוד אחד. לזחלים אין כנפיים, נכון או לא נכון? נכון, לזחלים אין כנפיים, לפרפרים יש. בואו ננסה עוד אחד אחרון. פרפרים לא משנים צורה במהלך חייהם, נכון או לא נכון? לא נכון, הפרפרה מטילה ביצה, מן הביצה בוקע זחל, הזחל הופך לגולם, ולבסוף, הגולם הופך לפרפר. המון תודה שצפיתם. בבקשה הרשמו לערוץ היוטיוב שלנו לעוד סרטונים חינוכיים דומים.